אנחנו נלמד לכבוד שבת פרשת תרומה. השיעור יהיה קודם כל לזכרו של אבשלום שושני, שמחר יום הזיכרון שלו, מחזור זין. היה גם מפגש מוצאי שבת לזכרו, ב-20 חבר'ה מחזור זין הגיעו, אז אבשי אפיין אותו הלב הענק שלו. פרשה שלנו, פרשת תרומה, כל איש אשר ידבנו ליבו, היה לו לב ענק, והוא שירת בעורב גולני. ואנחנו גם מקדישים את הלימוד לבריאותו של נדב, נדב חיים בן עירית, חיה, שגם כן נדב זה מלשון התנדבות, והמשכן קשור להתנדבות. ואנחנו מקדישים את השיעור לכבוד החבר'ה של שנה ב', מחזור למד א', שמתגייסים. אז צריך לזכור שמתגייסים עם התלהבות גדולה, אבל בסוף בצבא ממלאים פקודות, כמו במשכן. כל אחד מביא כל מיני חלקים, זהב, כסף, נחושת, אבל בסוף המאתיים וחצי אורכו והמאה וחצי רוחבו. עומדים בשלשות, נותנים לך פקודות, ואתה עושה מה שאומרים לך, כן? אז עם כל ההתנדבות, בסוף צריך למלא את מה שהצבא מפוקד עליך. אנחנו נעסוק עכשיו בעקבות האירועים שעוברים עלינו בימים האלה בנושא הבריח התיכון. כתוב בפרשה, והבריח, בריח התיכון, בתוך הקרשים, מבריח מן הקצה אל הקצה. את הקרשים היו גדולים מאוד, גובה של 10 אמות, רחובים גדולים, והיה בריח תיכון שחיבר את כולם, בריח תיכון. אז מה זה הבריח התיכון? הקרשים היו עצי שיטים עומדים. עץ שיטה זה עץ חזק, והיו עומדים כדרך גדילתם. איך הקרשים האלה היו עומדים? איך היו מחזיקים עמד? שהם לא ייפלו, חזקים, גדולים, אבל איך חוסרים שמהדבר הזה יהיה משהו שלא נופל? אז יש בריחים. הבריח מחבר בין קרש לקרש. עצי שיטים, הכוונה, בדרש כמובן, שיטה. כל עץ יש לו את השיטה שלו. שיטות שונות. איך עושים שהדבר הזה יהיה בסוף בניין אחד, והיה משכן אחד? איך עושים את זה שזה יהיה אחדותי? יש בריח תיכון. אומר רש"י, הבריח תיכון זה קרש כזה. אבל הבריח התיכון אין טבעות. הוא לא מחובר עם טבעות כמו האחרים, אלא הקרשים נקובים בעובים. זאת אומרת, כל קרש כזה גדול, היה לו חלל בתוכו, ודרכו היה עובר הבריח התיכון. וככה זה התחבר. הוא לא יכול להתחבר עם לולאות, לא עם טבעות, אלא פשוט היה נכנס בתוך הבטן של הקרש, וככה זה היה מחבר. שאלת השאלה, איך זה לקח פינות? הבריח תיכון אחד. איך זה לקח את הפינות? זה, הבניין הוא בניין לא עגול. איך זה לקח את הפינות? אומר יונתן בן עוזיאל, כשהיו מקימים את המשכן, אבא מתגלגל כאחנה, היה מתגלגל כמו נחש. אבל כשהיה מתפרק, היה פשיט כחוטרה, היה לו נס בבריח התיכון הזה, שכשהיו מרכיבים אותו, היה מתעגל כדי לקחת את הפינות, כמו נחש. וכשהיו מפרקים אותו, היה מתוח כמו קרש, ישר. אז זה נס שהיה. הנושא הזה של הבריח התיכון הוא דבר שחסר היום בחברה הישראלית. בריח התיכון זה מפלגה שצריך להקים אותה, שהיא יודעת לחבר את כל הקרשים. יש כל מיני שיטות, בית המשפט, הממשלה, הכהנים, הרבנים, כל מיני שיטות יש, עדי שיטים עומדים, אבל כל אחד אומר, אני צודק. בריח התיכון, הוא מחבר את כולם. עכשיו, אמר לי חבר, שאולי כדאי להיפגש עם אנשים שונים, ולא להגיד להם מה אני טוב ומה אתה רע, אלא בוא לנסות להבין מה החלל שאצלי. כדי להכניס בריח תיכון, אתה יוצר חלל אצלך בתוך הקרש שלך, בחלל הזה נכנס הבריח התיכון. זאת הדרך לחבר את האומה. ועם הגמישות שנדרשת, הגמישות שיש לה בריח התיכון, כפי שראינו ביונתן בן עוזיאל, זה לעגל פינות. אז איך מעגלים פינות? שעוד צריך להיות קשוח, כמו עץ קשה, צד שני, אז כל אחד והעמדה שלו, איך מחברים? אנחנו מכירים בהיסטוריה של עם ישראל, שיפתח הגלעדי יצא למלחמה נדר נדר, והנדר הזה היה קשור במי שיצא ראשון בבית שלו, הוא יעלה אותו לעולה ויצא ביתו. אפשר היה להתיר את הנדר הזה, אבל יפתח אמר, אני לא הולך לפנחס להתיר את הנדר, ופנחס אמר, אני לא הולך ליפתח, ובת יפתח נשארה
עם הנדר של אבא שלה. לא התחתנה כנראה כל ימיה. וכן בימי חורבן הבית, ענוותנותו של זכר רבן אבקולס החריבה את ביתנו. למה? אמר, איזה רב? אמר סברות הלכתיות, שאם נקריב את הקורבן הזה עם מום, אז יאמרו מום, מותר להעלות בעל מום את המקדש. ואם אנחנו נהרוג את האיש שעשה את המום הזה, הברקמצא ברקמצא הזה, אז אנחנו נמצא את עצמנו אומרים שאדם שמטיל מום בקודשים חייב מיטה, וזה לא נכון, מטיל מום בקודשים לא חייב מיטה. אז מכך ומכך, לא פעלו את מה שצריך לפעול, ועל זה חרב בית המקדש. זאת אומרת, כל מיני דקדקנות, אם זה כמו של היועצת המשפטית לממשלה, ואם זה המנהיגים שלא מדברים אחד עם השני, חייבים את הבריח התיכון שיחבר מן הקצה אל הקצה. וזה אנחנו קראים לדגל. אז זאת המשימה של הדור שלנו. אתה רוצה לשאול משהו? לא. איך הבריח התיכון הזה עובד? זה בנס, ודאי איך הוא עובד. אבל צריך לרתם למשימה הזאת של הבריח התיכון. שבת שלום.